בוקר טוב חברים, שעה 7:30 בבוקר, אנחנו עכשיו יוצאים לדרך, עושים צפונה, נעלה על כביש 6. מי שראה את הסרטון האחרון, שם צילמתי איך אפשר לרכב כשאין לנו זמן. ממש עשינו רכיבה שלמה ב-60 דקות בבן שמן. אז הפעם נעשה דווקא הפוך, לקחנו יום חופש, כמה חברים, נוסעים צפונה, שעה וחצי כיוון. 3 שעות סך הכל רק הנסיעה לוקחת, אז צריך לקחת יום חופש, אנחנו נבלה שם בטח 3-4 שעות כדי שזה באמת ימצא את עצמו. והפעם אנחנו נוסעים למשגב, סך הכל פעם שנייה שלי במשגב, פעם קודמת לפני חצי שנה בערך, מאוד נהניתי. משגב יש לו שם של אחד המקומות הכי כיפים בארץ, אם לא ה, ואנחנו הולכים לבדוק את זה. אז יאללה, בוא נראה איך היה. Cautious with the image that I'm giving. What used to be appealing is the shit that I'm resenting. Feel like I ain't living, I'm dealing with so much. On the low I'm acting tough, but I ain't been happy in a minute. And what's crazy is this is just the beginning. Riding around Vegas, trying to build my foundation. That immediate happiness is waiting. But I'm feeling so overrated, I'm keeping a clean conscience. I just wanna do my own thing. A good heart, but what if I'm out here fighting? מה קורה? אז זהו, אתה מתחיל כבר? כן, למה לא? כן, זה האיש, זה האיש. בום בום. כן, עושה לכם. שימו לב מפה. מעולה. בגז. תגיד שלום. יאללה, מתחילים. למה מכוונת, זה הזמן להילחץ. סיימנו עכשיו את משגב, וואו, איזה כיף היה. באמת מה שאומרים עליו זה נכון, זה באמת מסלול, אחד הטובים בארץ, אחד המקומות הטובים בארץ, ממש היה לנו כיף. יש לך פה הכל, ירידות טכניות, יש. ירידות עם זרימה וקפיצות, יש. זמן אוויר, יש. התרסקויות, יש. אז באמת יש פה הכל, אחלה חבר'ה, אחלה מזג אוויר היה לנו, אחלה יום. מומלץ לגמרי חבר'ה, תבואו למשגב. יאללה, נתראה, תמשיכו לרכב.